שלום לכולם, אני שער שושן וזה הוואן פלאס 3. סנאפדרגן 820, 6 ג'יגה רם ומסך 5.5 אינץ' סופר אמולד. ותודה לצ'יינה ביי על השלט המכשיר לבדיקה. באפריל 2014 חברת וואן פלאס הוציאה את הוואן פלאס 1, מכשיר שהתיימר להיות הפלגשיפ קילר שיש לו את כל התכונות שיש לטלפונים היקרים, אבל הוא עלה חצי מהמחיר, הוא היה באזור $400, אפילו יותר, סליח, אפילו פחות. זה היה מאוד מאוד זול לעומת השאר, הוא באמת הבליט לנו כמה אנחנו משלמים יותר מדי על מכשירים. אז הייתה מין שיטת הזמנות כזאת שצריך לגשת לאתר, בנו בז מאוד מאוד גדול על הסביב המכשיר הזה. ואז יצא הוואן פלאס 2, שלתאמנו לא היה כזה מוצלח, הוא היה לו לא מעט בעיות, הוא היה די חלש, לא היה מספיק טוב, נגיד הוא לא הצליח להמשיך את הדור הקודם. עכשיו יצא הוואן פלאס 3, ביוני השנה הוא יצא, ולתאמנו הוא לא רק מחפר על כל מה שהיה, הוא גם מראה לנו איך אפשר לעשות באמת מכשיר פרימיום מאוד מאוד מוצלח, במחיר טוב מאוד. המסך בגודל 5.5 אינץ' הוא מסוג אופטיק אמולד, זה מסך שסמסונג מייצרת עבורם, אבל לפי הדרישות של החברה, והוא מציג תמונה ברזולוציה קצת מאכזבת, זה סך הכל פול HD, רזולוציה שהיא נחשבת מאוד נמוכה במכשירי דגל, ראינו אותה, אני חושב, וואוי, P9 היה לו את הפול HD, וזה די הפריע לנו שם, וזה מפריע לנו גם פה, אבל משהו בא, לא יודע, בסידור של הפיקסלים, הצפיפות שלהם, באיזושהי צורה גורם לתמונה לראות ממש טוב. אם מסתכלים מאוד מקרוב, קצת קשה לראות את הפיקסלים, זה חד, אבל זה לא חד QHD. ובעוד שהרזולוציה עצמה נמוכה יותר, זה לא אומר שהתמונה פחות טובה, התצוגה פה פשוט נפלאה. הצבעים מדויקים, הם מאוד מאוד עשירים, אפילו טיפה קצת יותר מדי קונטרסטים, אבל ממש מעט. הזווית צפייה מעולה, ואתם יודעים, עשינו השוואה לתוכנית חיסכון עם שם מכשירי דגל, והוא פשוט היה המסך הבהיר ביותר מכל שאר המכשירים, תראו בלינק פה למטה, כאן בפינה איפשהו, אתם יכולים לראות את התוכנית עצמה. המסך פשוט מעולה, והוא גם מדהים תחת שמש ישירה. אם תסתכלו עכשיו על מה שאני מצלם לקראת הערב, יש שמש מאוד מאוד חזקה, ותראו כמה טוב רואים את התצוגה למרות השמש הממש בהירה הזאת. היחס הזה בין הבהירות לחלק הקר הוא מדהים, פשוט מעודים. אז פה לתאמנו איזה המסך, אומנם לא הרזולוציה הכי גבוהה, אבל התצוגה הכי טובה שראינו בסמארטפונים עד עכשיו. מערכת ההפעלה כאן היא Oxygen OS, זה מין ממשק כזה שמולבש מעל האנדרואיד מרשמלו הרגיל, באמת שקשה לשים לב שבכלל יש פה משהו, זה די נראה אותו דבר, אתם רואים גם התפריט של ההגדרות נראה אותו דבר כמו אנדרואיד הסטנדרטי, אבל הם הוסיפו כמה פיצ'רים נחמדים מאוד, אחד מהם הוא היכולת לשנות את הייעוד של הכפתורים האלה, הכפתורים הכאילו פיזיים שמובנים בתחתית המכשיר, אפשר לשנות את הכיוון שלהם, נגיד זה חזור וזה לפתוח את כל האפליקציות, אפשר להפוך את זה, ואפשר לבטל בכלל את כל הפונקציה הזאת, ככה שיש תצוגה על המסך, כמו מכשירי אנדרואיד אחרים. בצד המכשיר יש כפתור שהוא ממש כמו שנלקח מעולם האייפון, אם מזיזים אותו יש לו שלושה שלבים, אז זה נותן לנו את ההתראות כולן, השני מעביר אותו למצב של עדיפות, אז רק התראות מאוד חשובות, והמצב השלישי והאחרון זה מצב שקט, סטנדרטי, יש רטט קל כל פעם שמשנים אותו, ככה אפשר לדעת, בלי להוציא את המכשיר מהכיס, אם הוא עבר למצב שקט או לא, שזה פונקציה פשוט נפלאה, זה הדבר הכי אהוב עליי באייפון שאני יכול להשתיק אותו, עם קליק קטן, ואני לא צריך לפתוח את המכשיר, או להזיז את המסך ולא כלום, אני יכול לראות ישירות, אפילו לא לראות, אני פשוט מרגיש עם היד איפה הכפתור, ואני יודע שהטלפון מצב שקט, אתם בפגישה, אתם בסרט, בקולנוע, אתם רוצים להשתיק אותו מבלי לעשות אור, זה מצוין שזה עובד. אבל, יש פה איזשהו בג, וזה ממש בג, זאת אומרת, זה לא משהו שקרה רק לנו, האינטרנט די מלא בסיפורים על אנשים שנתקלו בבעיה הזאת, שהטלפון עובר למצב שקט מעצמו. ולא פיזית הכפתור זז להם בכיס, אלא התוכנה פשוט משנה אותו למצב שקט. ככה סתם על דעת עצמה, זה משהו שאנחנו מאמינים שהם יפתרו אותו ברמת התוכנה בעתיד, אבל לשחרר מכשיר דגל עם בעיה כזאת, עם ממש בג, בג אמיתי שקורה להרבה מאוד משתמשים, זה קצת לא לעניין. סורק טביעות האצבע פה, אחד המהירים שפגשנו, אני מדגים. זהו. אתם ראיתם את זה? זהו. אני מוכיח לכם אגב, שיש פה סיסמה. אני צריך להקיש סיסמה.
שימו לב, אני עושה זה עוד פעם. זה פחות משנייה, שזה מעולה. זה מעולה כשחברות עושות צורכי טביעות אצבע שמאפשרות לעשות הבטחה ביומטרית אמיתית נוחה. ולא כזאת כמו נגיד האייפון 6, סתם נותן דוגמה, כי זה מכשיר ישן, שזה לוקח יותר משנייה, אפילו שנייה שלמה, שזה המון זמן וזה מאוד לא מעודד אותך להשתמש בזה. מכשירים כאלה, ואני יודע גם שזה נמצא פה למעלה, לא מאחורה. מאחורה לא נוח, אני לא תמיד מראים את המכשיר, לא, הוא יושב על השולחן. אני מניח שלרובנו זה ככה. פשוט מניח את האצבע זהו, הוא נפתח. תראו כמה נוח זה. כל הכבוד לוואן פלוס על העניין הזה. בסעיף הביצועים הוואן פלוס 3 מחכב, כיוון שיש פה את הסנאפדרגון 820 שאנחנו מכירים אותו, מה-LG G5 או הגלקסי S7 האירופאי, לא זה שיש בישראל, מעבד באמת מאוד מאוד מוצלח, אבל כאן יש 6 ג'יגה רם. אפילו לא, זוכרים, התלהבתי מה-4 ג'יגה. יש פה 6 ג'יגה רם. זה כל כך הרבה רם. עכשיו, כשהמכשיר יצא לשוק, הוא יכל להשתמש רק ב-4 ג'יגה, זה קצת מזכיר לנו את הסיפור עם Windows 32 ביט, 64 ביט, ש-32 יכל להשתמש עד 4 ג'יגה, וה-64 זה כבר סיפור אחר לגמרי, אז כנראה אותו רעיון כאן, הם כן הוציאו את העדכון תוכנה, הוא כן יכול להשתמש עכשיו ב-6 ג'יגה רם, וזה מה זה עובד, אנחנו שלא תורכים לסגור שום תוכנה, המכשיר לא מגמגם, הוא לא עוצר, הוא לא חושב אפילו שנייה, אין פיהוק, שיהוק, כלום. זה נפלא, זה עובד בלי הפסקה, אני מדגים, סתם אני לוחץ על דברים, כל אלה אתם רואים, זה כבר פתוח, הוא שמר את זה. טוב, זה האינטרנט פה איתי. זה נוח, זה פשוט נוח לעבוד בצורה הזאת, גם עובר הרבה זמן בין השימוש, נגיד הראשון לאפליקציה, השימוש הבא, עדיין בגלל כמות הרם העצומה, זה יכול לשמור את התוכנה חיה ופועלת, זה נוח מאוד למולטיטסקרים שעוברים כל הזמן בין אפליקציות. אז על 6 ג'יגה רם האלה בהחלט באים לידי ביטוי שזה מצוין. ולטובת הגולש מאור כחלון אנחנו נדבר בעריכות על המצלמה. ובכן, המצלמה האחורית פה היא 16 מגה פיקסל, רזולוציה טובה מאוד. צמצם פה הוא F2, שזה לא הכי פתוח שיש, יש את ה-F1.8 נגיד ב-G5, אבל התמונות שהמכשיר הזה מספק הן פשוט נפלאות. והעניין הוא כזה, יש הרבה מצלמות שהן מאוד חדות. דוגמה G5 שוב. התמונה שם היא יותר חדה, יותר חדה בצורה אובייקטיבית, מדידה. אפשר לראות יותר, קצת יותר פרטים, ממש מעט. אבל התמונה מהוואן פלוס היא הרבה יותר טבעית. היא מרגישה כאילו צילמו אותה בכלל במצלמת SLR אמיתית, לא במצלמה סלולרית. ההבדל הזה הופך גם, אפילו שהתמונות האלה הן לא הכי טובות טכנית, הן הכי טובות לעין. הן נתפסות כמשהו שהוא מאוד איכותי. עכשיו, זה לא אומר שהתמונות לא חדות, הן חדות להפליא, הצבעים מדויקים, אז התמונות חדות, עשירות ומעולות. אגב, גם המצלמה הקדמית היא, אני חושב שהיא הכי טובה שראינו. היא נותנת רזולוציה מדהימה, הרבה מאוד פירוט, שזה דבר שמאוד חסר, עד שאתם מגיעים לאזור חשוך. ברגע שזה נכון לכל המצלמות הסלולריות, ברגע שמגיעים לאזור חשוך, גם האחורית, גם הקדמית, רמת הפירוט צונחת דרמטית, ואפשר ממש להבחין בזה, אבל בוא נגיד זה ככה, כל תישארו באזור מואר, זה עובד ממש טוב. לגבי הווידאו, המכשיר אומנם מסוגל להקליט וידאו ב-4K, שזה מצוין, אבל זה מבטל את המייצב האופטי, ומה שקורה שהמייצב הדיגיטלי וגם הפוקוס כאן זזים כל הזמן, והתמונה רוקדת. עכשיו, גם אם תניחו את זה ותזוזו מעט מאוד, התמונה קצת זזה, וכל זו נכנסת ויוצאת מפוקוס. אומנם לא מפוקוס שאנחנו יכולים להבחין באיזשהו תשטוש, אבל אתה כל זו רואה את העדשה רוקדת, שזה קצת הורס את הווידאו עצמו. אז כן, יש מצלמות שהן יותר טובות, סלולריות הכוונה, אבל מפה אפשר להוציא איכות מאוד טובה. אני חושב שכמצלמת סטילס, המכשיר הזה מנצח. כווידאו, לא כל כך, לא כזה משהו. בפול HD המצב קצת יותר טוב מבחינת היציבות, הפוקוס עדיין משחק הלא חזור, שזה די מאכזב. אבל בוא נגיד, זה ככה, אתם רוצים סתם לצלם דברים, כל בסדר, אתם רוצים להוציא תמונות מעולות, וואן פלוס 3 הוא לגמרי המכשיר בשבילכם. הסוללה המובנית כאן היא 3000 מיליאמפר, שזה, איך נאמר, בכל המכשירים זה אותו דבר בדיוק, וכל אחד מהם מתפקד בצורה מאוד דומה.
לבודק שלנו, שהוא לא אני, כי אני, אתם יודעים, איכשהו נשאר בטריה כמעט מלאה עד סוף היום, הוא משתמש הרבה יותר אינטנסיבי, באמת בבדיקה המאוד אינטנסיבית שעשינו לזה, זאת אומרת, כמעט 3 שעות ביום המסך הזה פועל, שהוא הולך ומצלם דברים, הגענו לסוף היום עם 15% סוללה. סוף היום, זאת אומרת, אזור 1-2 בבוקר, שזה לא רע בכלל ליום מאוד אינטנסיבי, אם תהיו משתמשים קצת יותר כלילים, זה יחזיק לכם יותר. אחלה בטריה, טעינה מהירה, 60% תוך חצי שעה, כמובן USB-C, הם היו בין הראשונים האמת, שהם לא המכשיר הראשון שיצא כבר עם ה-USB-C, שזה ממש מוצלח, ראיתם איך כל השוק הגיב לאחר מכן, שאפילו החברה הקטנה הזאת בעצם גרמה לכזה שינוי. אז על ביצועים מעולים, מצלמה טובה עם קצת בעיות, והבאג המעצבן הזה שיכול מאוד לעצבן, ה-OnePlus 3 מקבל מאיתנו 8.9. אם אני רוצה לשמוע את דעתכם, תספרו לי אותה בתגובות כאן למטה, מה אתם חושבים על המכשיר, איפה אתם קניתם אותו, כי אנחנו קיבלנו אותו מצ'יינה ביי, שזה יבואן אחד, יש לא מעט יבואנים, מעניין אותי לשמוע אתכם כמה שילמתם עליו, איך היה המחיר במקומות האלה, וכמובן, תעשו לנו לייק, שייר וסאבסקרייב אם בא לכם, ואל תשכחו שאנחנו פה כדי לעזור לכם לעשות קנייה חכמה.